מה קורה כשהמילים הכי חשובות בהיסטוריה היהודית יוצאות במחול מפתיע? אותיות מרחפות מתוך טקסט מקראי מקבלות ביטוי ויזואלי כדי לגלות האם אפשר לראות תפילה? שלום שלום, אנחנו עומדים היום בסיפה של שבת מאוד מיוחדת. זו השבת שלאחר תשעה באב, הקרויה גם שבת נחמו, כיוון שההפטרה שלה פותחת במילים הידועות של הנביא ישעיהו, נחמו נחמו עמי, ומכאן עד ראש השנה 7 שבתות שבין ההפטרות הן הפטרות של נחמה, שבעקבות תשעה באב והימים שקדמו לו יש בהם באמת משהו מרענן ושונה לחלוטין. אבל פרשת השבוע באופן קבוע לאחר תשעה באב פרשת ויתחנן, הפרשה השנייה בספר דברים, שנעסוק בה ובייחוד בנקודה מרכזית שבתוכה קריאת שמע. מה יש לנו בפרשת ויתחנן? תחילה היא פותחת בתפילה של משה, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, תפילה, עוד נדבר על תפילה. תפילתו של משה, הוא מתחנן להישאר עם עם ישראל ולעבור את הירדן ולראות את מה שהוא עמל למענו 40 שנה, תשובת אלוהים 2 מילים, רב לך, מסרב. בעקבות זה יש בהם נאומים רבים על שמירת מצוות, חוזרים על 10 הדיברות, בהבדלים מעניינים מאוד בין ההופעה בספר שמות לבין ההופעה בספר דברים, לא נוכל לדבר בכך, וכן משולב בהמשך גם קטע מאוד ידוע, המוכר לנו בשם קריאת שמע. למען האמת זה החלק הראשון בתוך יחידה של 3 קטעים מקראיים הנקראים קריאת שמע, והם נאמרים בהרבה מאוד הקשרים בתפילת שחרית ובתפילת ערבית, יש מי שאומרים אותם על המיטה בערב, להבדיל קוראים אותם בשדה גוסס, כדי שיפרד מן העולם באותם דברים עצמם, ועוד הקשרים רבים אחרים שנזכיר אותם, לאחר שנקרא לרגע בזהירות את קריאת שמע, או את הקטע הראשון של קריאת שמע המפורסם כל כך. וכך נאמר בספר דברים בפרשה שלנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושינתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך. לא קשה לראות שהפסוקים האלה גם המניע לשתי מצוות מאוד מוכרות, הנחת תפילין, קשרתם לאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך, וכתיבת המזוזה על מזוזות ביתך ושעריך. בתוך המזוזה ובתוך התפילין גם כן מופיעים קטעים, קטע זה מקריאת שמע וקטעים נוספים. השאלה הגדולה לגבי קריאת שמע היא, קודם כל מבחינתי, ממתי אנחנו מכירים את המנהג לקרוא את קריאת שמע בתפילה היומית, בוקר וערב, שלא לדבר על הקשרים אחרים. האמת היא שבספרות ההגדה מניחה שכמובן מאז ומתמיד האבות קראו קריאת שמע. החוקרים יאמרו העדות הקדומה ביותר שבידינו לקיומה של קריאת שמע כחלק, כטקסט ליטורגי, טקסט דתי שנאמר במסגרת תפילה, הוא פפירוס שנתגלה בידי חוקר בשם נש, ועל כן הוא קרוי פפירוס נש, שנמצא במצרים בזמנו מן המאה השנייה לפני הספירה. כלומר לפני הרבה מאוד שנים, והוא כולל את סוף קריאת שמע, את סוף 10 הדיברות ואת תחילת קריאת שמע, והנחה של החוקרים שזה טקסט של בית כנסת, שנהגו לקרוא יום יום גם את 10 הדיברות, דבר שיום אחד בוטל, וגם את קריאת שמע. מצד שני כבר מצאנו את קריאת שמע בטקסטים של קומראן, מצאנו אותם בכתבים של סופרים יהודים הלניסטים, כך שאפשר לומר שבמאה השנייה לפני הספירה כבר קיימת קריאת שמע כחובה של קריאה יומית או כתפילה יומית. מה נתן לקריאת שמע את המעמד הכל כך חשוב שלה? זו שאלה גדולה. מי החליט, מתי החליט בדיוק לקרוא קריאת שמע? לא נדע. נכון שיש אומרים שזו הלכה למשה מסיני, כלומר משה כבר מסיני יורד עם ההוראות האלה, אבל זה פתרון רגיל שיש לספרות ההלכה, כאשר איננה יודעת לומר בוודאות מתי נולד דבר כלשהו. אני חושב שאחת הסיבות שנתנו לקריאת שמע את העוצמה הגדולה שלה, הם דווקא 2 סיפורים, אחד ידוע מאוד, סיפור מכונן ממש באשר לקריאת שמע, סיפור על מותו של רבי עקיבא, מקדש השם הגדול,
בעקבות הגזרות שהוטלו על עם ישראל לאחר כישלון מרד בר כוכבא בתחילת המאה השנייה לספירה. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, מספר התלמוד, זמן קריאת שמע היה, כלומר ערב או בוקר, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, תראו את העינוי, והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים, קבלת עול מלכות שמיים פירושו קריאת שמע. אמרו לו תלמידיו, רבינו עד כאן, אפילו כאן גם כך, אתה עומד כעת למות בייסורים איומים ואתה קורא קריאת שמע? אמר להם, כל ימיי הייתי מצטער על פסוק זה, כל ימיי כאב לי שלא יכולתי לממש את הפסוק בכל נפשך, אפילו נוטלת נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ואקיימנו, מתי אני אזכה לקיים בכל נפשך, ועכשיו שבא לידי לא אקיימנו, לא אקיים את קריאת שמע בכל נפשך, היה מעריך באחד, את מילת אחד היה מעריך, כך דהו גם היום בקריאת שמע, את מילת אחד, אדוני אחד להעריך, עד שיצאה נשמתו באחד. הסיפור הזה כמובן הפך להיות לדגם, לסיפור של מקדשי שם שמיים. אנחנו יודעים שבהרבה מאוד הקשרים היסטוריים, יהודים הלכו לקראת מותם תוך כדי קריאת שמע, יהודים נאחזו בקריאת שמע כדי להציל את עצמם בתקופות לא נעימות וקשות, וכל אחד יכול להביא דוגמאות רבות לשימוש הזה, גם מידע אישי וגם מהכרת העולם שלנו. ויש סיפור אחד נוסף שבו מופיע קריאת שמע, והוא פחות ידוע, הסיפור מוכר אבל לא עניין קריאת שמע בתוכו, וזה הסיפור על אותה אישה ושבעת בניה. הסיפור הזה שמשום מה עם ישראל קורא לו חנה ושבעת בניה, למרות שחנה לא נזכרת שם כלל, מספר על אישה בשם מרים בת נחתום, זה היה שמה, שנשבתה עם שבעת בניה, והקיסר הרומאי נטל אותם, העמיד אותם על הבמה, וניסה דרכם לשכנע באמיתות אמונתו שלו בפסלים. אמר לראשון תשתחווה לצלם, הוא מסרב, חס ושלום אינני משתחווה לצלם. אמר לו למה? אמר לו כתוב, אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים, הוציא והרגו. הביא את השני, אותו דבר, פסוק אחר הרגו, עד שהגיע לחמישי. כאשר הוציא את החמישי אמר גם הוא את הפסוק, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, מיד גזר עליו והרגו. הפסוק הזה שימש כקריאת אמונה מוחלטת של אחד ממקדשי השם, במקרה זה הבן החמישי מתוך שבעת הבנים. ובהמשך חייבים להזכיר אותו כי הוא נוגע ללב, שהוא מגיע לבן הקטן, גם הקיסר האכזר כבר לא מסוגל לשאת את המעשה הנורא שהוא עושה, והוא מציע לילד הקטן הצעה, פשרה, אני אשליך את הטבעת שלי לקרקע, תרים את הטבעת, יחשבו כולם שהשתחווית על הפסל, השתחווית ואז לא ארוג אותך. והילד מסרב, הוא לא, ואומר גם הוא את הפסוק באמונה, ואז הוא מוציא אותו, גם הוא אותו להורג. והמשך, האם נופלת על הבן הזה, ואומרת לו כך, לך לאברהם אבינו ותאמר לו, אל תזוח עליך דעתך, אל תתגאה, אתה ניסיון ואני מעשה, אני עקדתי את שבעת בניי, ובסופו של דבר היא גם עלתה על הגג, נפלה ונהרגה, סיפור נורא שבהחלט מתאים לאירועים של לפני תשעה באב, אבל הוא הזדמן לנו כאן בפרשת ואתחנן. מה פירוש הפסוק הזה? אדוני אלוהינו אדוני אחד, מהו אותו אחד? על האחד הזה נשברו קולמוסים, כי לא תמיד ברור לנו איך להבין את המילה אחד. פירוש מקובל הוא שאחד פירושו יחיד, אבל בשפה העברית אחד זה לא יחיד, אלא אם כן נזכור בבריאת העולם, ביום הראשון נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, לא יום ראשון. כל עוד אין שני, לא יכול להיות ראשון. לכן הבריאה הייתה ביום אחד, שלמחרת הפך ליום הראשון. אז אולי אחד, פירושו שאלוהים הוא יחיד ומיוחד, ואין כדוגמתו לא בכל אלי העולם, ולא בכל גופים אחרים. אחרים מפרשים את זה בצורה יותר מורכבת מבחינה פילוסופית, שאחד פירושו אחיד, הוא לא מורכב, הוא שלימות מוחלטת ולא ניתן לפצל. אמנם הוא מופיע בצורות שונות, בשמות שונים, אדוני, אלוהים, צבאות, הוא מופיע בהקשרים שונים, אבל בסופו של דבר הוא אחד יחיד מאוחד, ואני חוזר על אותם מילים שוב ושוב כדי להבין את החשיבות של אותו משפט.
המשפט כאמור, ומתקרב לקראת סיום המבוא, המשפט הזה כאמור הפך להיות ליסוד של זיהוי, הכרזת זהות יהודית. אם אני קורא קריאת שמע, אני שייך למסגרת הזו, וגם הזדהות עם הגורל היהודי, כי בדרך כלל קריאת שמע נאמרת בהקשרים קשים של סכנה, של חוסר ביטחון, של תקווה. בשל כך, בגלל החשיבות של קריאת שמע, היא באה לידי ביטוי גם ביצירות אומנותיות רבות ומגוונות. אפשר למצוא אותה במגזרות נייר ובציורים מופשטים, בציורים ריאליסטיים, תשמישי קדושה, על טליתות, על תכשיטים, תמונות בחדרי ילדים ועוד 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 ועוד. כולנו מוקפים בקריאת שמע. בואו נזכור, כל מזוזה זה קריאת שמע, וכל תפילין קריאת שמע, כגון המסגרת שמאחורינו אמורה להזכיר לנו צד אחד של התפילין. בפרט לכך יש גם דרכים נוספות, כגון הדרך הבאה. איזה יופי. עכשיו בואו נכיר את היוצרת של הדבר היפה הזה, השותפת שלי לאירוע של היום, חגית הולנדר שמעוני. שלום, בוקר טוב אביגדור, מה שלומך? נפלא, אולי תציגי תחילה את עצמך, למען מישהו לא זכה להכיר אותך כמובן. אוקיי, בשמחה. אז אני חגית הולנדר שמעוני, אני אמנית רב תחומית, אני עוסקת בכל מה שקשור לחיבור בין רוח, חלל, מרחב, פילוסופיה לתוך חוויה של האדם בחלל. אני מציגה במסגרת התערוכה מצאתי אוצר את היצירה תפילה חזותית, שהיא יצירה שעוסקת בעיצוב חלל ובחוויה של התעלות רוחנית ביהדות דרך התבוננות בלבד. אני חושבת שמה שיכול להיות מאוד מעניין בהקשר הזה זה לראות איך אפשר לחבר את היהדות ואת המקורות שלנו, את השורשים שלנו לכל אחד מאיתנו מבלי לנסוע רחוק ולחפש פתרונות של חיבור ואמונה מעבר לים. אני קצת מתקשה בהבנת שני דברים. אחד, השם של היצירה. כן. תפילה חזותית לא מסתדר לי, כי תפילה בשבילי זה עניין של מילים, זה עניין של תחושה, וחזותית זה עניין של ראייה. אז אנחנו נמצאים פה בתחום של עירוב, בין שני תחומי ראייה ושמיעה למשל, מה הגורם העיקרי כאן, לא כך קשה לי. ושתיים, אמרת חלל, אני ממש מתקשה בתור הדיוט להבין מהו לעצב חלל. מבין שחלל זה קירות, חלל זה תקרה, זה הכל פרט למה שקורה באמצע, ואת מדברת דווקא על הדבר שבתוכו, שהקרא לו החלל. אז תבהירי למי שלא כל כך מבין את המושגים של תפילה חזותית ועיצוב חלל. אוקיי, אז כשאני מסתכלת על חלל זה מבחינתי ריק, זאת אומרת מה שאני בוחרת להכניס פנימה זה מה שמייצר לי את החוויה בתוך החלל. במקרה הזה של תפילה חזותית הרעיון היה לראות איך אני מייצרת חוויה של התעלות רוחנית ביהדות דרך התבוננות, והדבר הראשון שניגשתי אליו זה קודם כל מה האמצעי, האם זה יהיה תמונה, האם זה יהיה משהו שהוא מופשט כמו האותיות, והיה נראה לי לנכון לעבוד עם האותיות כמסמלות סמל ביהדות, לקחת את כל הדבר הזה ולחבר אותו פנימה לתוך חוויה במרחב. כל מה שקשור לסאונד זה משהו שמאוד משפיע על המוח שלנו ומאפשר לנו לתרגם חוויה. אז לקחתי תפילות מכל מיני בתי כנסת בעולם והקלטות שעשיתי פה ברחבי הארץ, ויצרתי בעצם פסקול חדש עם 3 התפילות המדיטטיביות ביהדות, שזה שמע ישראל קדיש ו18. בכל היצירות שלי מאוד מאוד חשוב לי החלק של התחקיר, אני מעמיקה ומחפשת מה הם בעצם הדברים הנכונים מבחינתי כיוצרת להכניס פנימה לתוך החלל הזה.
אז פה לקחתי את 3 התפילות האלה, ויצרתי בעצם חוויה במרחב. פעם אחת האדם הוא חלק מתפילה בבית כנסת, בית כנסת כצורה מופשטת, ופעם אחרת הוא כמתפלל יחידני. אז בעצם מדברת על החוויה יותר מאשר על עיצוב חוויה בתוך חלל, בשביל אדם כמוני יכול להיות הגדרה טובה. זה מאוד משתנה, כשאני ניגשת לייצב מבנים וחוץ, אז אני ניגשת לזה דרך חומר, צורה וצבע, מה החומרים, הצורות והצבעים שאני בוחרת. פה גם כן יש בחירה של חומר, צבע וצורה, והתנועה שאני רציתי להכניס בתוך הדבר הזה. אני ראיתי בין כל היצירות שלך גם אחת שקצת קשורה לזו, וזה היצירה שמע ישראל, שהיא בתצוגת הקבע באושוויץ, או שזה לא שמע ישראל אלא אני מאמין. אני מאמין, אוקיי? כן. הושפעתי מהיצירה הזאת. אני מאמין, כן, בתערוכת הקבע באושוויץ. אמרי לי משהו עליה, מי שלא ראה אותה. התצוגה באושוויץ היא למעשה, זה מוזיאון שהוקם על ידי יד ושם באושוויץ, בבלוק 27. הם ביקשו ממני לייצר חוויית כניסה, חוויית חלל לכניסה של המוזיאון, ומה שבחרתי לעשות שם זה לקחת את התפילה אני מאמין, כתפילה שהיא מציינת את האור ביהדות לפני כל התהליך של השואה וההידרדרות. כן. אז בחרתי את אני מאמין ולקחתי מקהלה של בנות פה בארץ וסימפלתי את הסאונד הזה ויצרתי מעין כלי הכלה שכל פעם האותיות מציינות את כמה הרמת אמונה שלנו מתגברת, נחלשת, מתעצמת, שקטה יותר. כל פעם האמונה שלנו משתנה בהתאם לתחושה שלנו באותו יום או באותו רגע. כי בקטע שראינו ונראה עוד 2 כדוגמתם, אותיות לא גדולות, לא זהות באותו גודל. את משחקת עם אותיות גדולות וקטנות יותר, את מפזרת אותם על המרחב בצורות שונות, וזה ודאי עומד מאחורי איזו תפיסה שלא צריך להביא את זה כבלוק אחד, ולא לחלק אותו לפרק. אני צודק בקריאה הזאת, שאני מגזים בקריאה. צודק מאוד. כמה זמן עובדים על יצירה כזאת? אז אני אענה על השאלה הראשונה ואז על השנייה. מבחינת הרעיון של לקחת את הדבר הזה ולהנפיש אותו, היה חלק שהיה מאוד חשוב לי, כי אני חושבת שבמאה ה-21 לעמוד מול טקסט סטטי זה הרבה יותר קשה להתחבר לזה. אז חיפשתי לעבוד פה עם התחושות שנוצרות בתפילה ואיך אנחנו מתחברים אליהם, ודרך זה בחרתי את האופן בו אני מגדילה את האותיות, מקטינה, מנפישה אותה מצד לצד ומייצרת את החוויה. בנוגע לשאלה השנייה לגבי הזמן, את היצירה הזאת יצרתי עם התחקיר סדר גודל של 8 חודשים. הבנתי. עכשיו אני מרשה לי לשאול שאלות שאני לא יכול לשאול עוצרים פה במוזיאון, כי יש לי פה יוצרת, אני רוצה לחדור ככה פנימה הרבה יותר, פנימה לתהליך היצירה. האם לפני שהדבר מושלם, נותנים אותו לקבוצות, בודקים אותו, קבוצות מיקוד למשל, בודקים אותו על קהלים שונים, או את היצירה מופיעה סופית וכך צורתה? זו שאלה של סקרן. אז הפרויקט הזה הוא למעשה היה פרויקט גמר שלי בלימודים, למדתי תקשורת חזותית במכון הטכנולוגי בחולון, התהליך היה מתוך תחקיר של להבין איך אני יכולה לייצר חוויה של התעלות ביהדות דרך התבוננות. ראיתי ספר של מנדלות שסקרן אותי מאוד להבין איך אני יכולה לייצר דבר כזה מבלי לפגוע ברעיון של פסל ותמונה, ולייצר שער להעביר את התוכן הרוחני הזה לימינו. אני טיילתי במזרח הרבה וראיתי הרבה יופי בחיבור רוחני דרך יופי. אז מה שחיפשתי לייצר פה זה חיבור כל אחד ברמת האמונה שלו. זאת אומרת יש אנשים שראו את זה שהם חילונים ויש אנשים חרדים שראו את זה ודתיים, כל אחד התחבר באופן שלו לתכנים לנקודת זמן מסוימת שהוא מחובר לטקסטים האלה. וזה מה שבעצם רציתי לייצר פה, איזשהו חיבור למקום השורשי שלנו כיהודים ולייצר חוויה שהיא אקסטטית, חוויה של חיבור ונוכחות. יש נקודה אחת בהקשר הזה בכל זאת שהחיבור מאוד חלקי, כי כל השם, כל המוזיקה היא של יהדות המזרח. רובה, כן. כך אני זכרתי, רובה הגדול. זו החלטה מודעת? ההחלטה נבעה, אני במשך ימים רבים ישבתי בארכיון הצליל בירושלים,
וישבתי וחקרתי איזה סאונדים יכולים לעבור בצורה יחסית מהירה, ברגע שאדם נכנס לתוך המרחב הזה, יש לו ממש עניין של דקה-שתיים אם הוא מתחבר או לא מתחבר. אז כמה זמן היצירה הזאת? היצירה בסך הכל היא 3.5 דקות, מחולקת לשלושה קטעים של שמע ישראל, קדיש ו18, ובתוך זה מה שעשיתי, בעצם לקחתי סאונדים ממרוקו, מתוניס, מטורקיה, מאשכנז, ועשיתי מעין בליל חדש. עכשיו הסאונדים המרכזיים הם באמת יותר שירים, יותר מעדות המזרח, אבל יש גם בתוך הדבר הזה קולות גם של ילדים, גם של מבוגרים, גם של נשים. אז רצית לכלול הכל בוקר מכל, אבל נכון. זו יצירה למעשה, אני אקדים כבר שאלה לפני שנראה את ההמשך, זו יצירה שמיועדת למעשה ליהודים, זה נכון? אני מבין שאותה יצירה עומדת גם במוזיאון היהודי בברלין. נכון. עוד לא הזכרנו את זה. והציבור שמגיע למוזיאון היהודי בברלין ודאי כולל גם אנשים שאינם בדיוק בני הדת היהודית, נכון? כן. את יכולה להגיד לי איזה מין תגובות את מקבלת אם בכלל, ממי שהטקסטים האלה לגביו הם בדיוק כמו סנסקריט או כל דבר אחר? אני חושבת שאחד הדברים המעניינים באותיות העבריות זה באמת הרעיון שהן משמשות כסמל. זאת אומרת, אפשר להסתכל עליהם, לא רק האותיות היהודיות, אבל יש להם כוח להעביר תחושה דרך התבוננות. כמובן שאנחנו כיהודים יש לנו את החיבור לתוכן ולהבנה של הדברים, אז העוצמה של זה יותר גבוהה, אבל קיבלתי תגובות מאוד חיוביות גם מאנשים שהם לא יהודיים. מה הזכיר לי הדברים שראיתי לפני שנמשיך הלאה, איזה סיפור מאוד ידוע על אותיות פרחות. כי מבחינתי למעשה אותיות פרחו, היו על המסך ונעלמו, לא היה להם שום קיום ממשי, לא יכולתי לתפוס אותם ולהחזיק אותם ולאמץ אותם מליבי. אותיות פרחות זה סיפור ידוע גם כן על קידוש השם. סיפור על קידוש השם של אחד מהחכמים, שכאשר הוציאו אותו לשריפה, קרחו אותו בספר תורה. הביאו ספוגים של צמר, והרטיבו אותם במים, ושמו על ליבו כדי שהשריפה, שהאש תאכל אותו לאט לאט לאט, כדי שלא תצא נשמתו במהרה, כך כתוב. ואני ממשיך, אמרה לו ביתו, אבא, אראך בכך, אני אראה אותך ככה נשרף עם ספר תורה? אמר לה, אלמלא אני נשרפתי לבדי, היה דבר קשה לי. עכשיו שאני נשרף עם ספר תורה עמי, מי שמבקש עלבונה של ספר תורה, הוא יבקש עלבוני. כלומר, הוא מאמין שאלוהים יבוא להגן עליו בעולם הבא, גם על התורה. אמרו לו תלמידה, וזה העיקר, רבי, מה אתה רואה? אמר להם, גיליון נשרפים ואותיות פורחות. מה שנשרף באמת זה הגביל, זה החומר. האותיות לא נשרפו, הן ממשיכות לפרוח, ביצירה שלה גם כן, זה אותיות פורחות. אגב, את יודעת, חגית, יש לנו עוד אותיות פורחות. כאשר משה רבינו שבר את הלוחות, אז אומר המדרש, הלוחות נשברו, אבל האותיות פרחו. כלומר, יש משהו באותיות שמאפשר להם להתנופף בעולם, כמו בדוגמה הזאת שלך, וזה בהחלט מתקשר אליי יפה לשני המקורות האלה, על אותיות פורחות. כיוון שהזכרת כבר 3 תפילות מדיטטיביות, ואת מנית אותן בסדר של קריאת שמע, תפילת העמידה והקדיש, או הקדיש תפילת העמידה, אני חושב שכדאי שנראה כעת את החלק הבא ביצירה שלך, שהוא מורכב מתפילת העמידה, כולל שני מרכיבים שלה, ברכת כהנים והקדושה. עכשיו נראה.
לחזור ולומר יפה מאוד? אני אחזור ולומר יפה מאוד. מה תוכל לומר לי על החלק הזה של היצירה? אני רוצה להגיד משהו שהוא מתייחס לכלל היצירה גם, שזה הבחירה בתבניות בינאריות כמשהו שיכול להשפיע עלינו כחלק מהחוויית חלל. האותיות שציינת, האותיות פורחות, הם איזשהו סמל. השמיעה והראייה זה משהו שהוא גם כן מאוד משפיע עלינו ומאפשר לנו לחוות את החוויה בצורה מעניינת. גם השחור לבן זה משהו שמשפיע עלינו, שמיעה וראייה. כל ההחלטות האלה ביחד מייצרות חוויה שהיא רוחנית גבוהה יותר. את לא שקלת להכניס גם צבע לתוך היצירה? משהו צבעוני, פרט לשחור, אפור וכולי? אני חושבת שברגע שהייתי מכניסה צבע, הייתי מנתקת את החיבור שלנו לאותיות כסמל. כי אנחנו רגילים לראות אותם בסידור של הקריאה בשחור ולבן. האות מבחינתי היה ממש כלי החלל לאיך אני רוצה שהם יתנהגו בתוך המרחב הזה. אז ברגע שאני לוקחת צבע, אני מכניסה, לצבע יש משמעות, יש לו תדר. ברגע שאני מכניסה את זה, זה מייצר חוויה שהיא שונה ממה ש... אבל לא צריכה להכניס צבע, זה היה כחול? זה היה אדום? לא היא צריכה. אז אני אומר לך שוב, אדם עומד מול יצירת אומנות, ויש לו אפשרות לשאול את היוצרת, שזה דבר בלתי רגיל. היית מכניסה צבע כלשהו, לא היא צריכה? אם הייתי, לדוגמה, אם אני עובדת עם שירה, או אם אני עובדת עם תכנים אחרים, שהצבע יכול לתת להם את המשמעות שאני רוצה לייצר בחוויה, אז כן, פה ספציפית פחות. באני מאמין, באושוויץ יש צבע, או גם שם שם? לא, גם שם זה שחור לבן, והטקסטים הם מופיעים כמו תאורות עדינות כאלה, מופיעות ונעלמות. גם פה? גם פה זה קצת, המקצב הוא אחר. לא, אני מדבר בעצם על תפילת העמידה. העיניים שלי רצו מפינה לפינה, ניסיתי לקלוט, לא קלטתי את הכל, ניסיתי לקלוט כמה מהמילים של תפילת העמידה, רופא חולים וכגון אלה. נכון. ושוב מכוון לעורר את החוויה. אני מבין שזו, אבל תראי, תפילת העמידה נאמרת פעמיים, לפחות בשחרית. פעם אחת במנחה, פעם אחת בידי כל אחד ואחד, כלומר זה תפילת פרט, פעם אחת בידי כל הקהל כולו. גם זה התחל לומר כדבר בינארי. כלומר, אתה לא יכול תפילת העמידה, קריאת שמע אתה עושה בבית. נכון. אנשים קוראים קריאת שמע בבית, אין שום בעיה. תפילת העמידה אתה לא יכול להתפלל, אתה זקוק לציבור. נכון. מבחינה זאת תוסיפי לבינאריות שלך, של הצבעים, גם את היחיד ואת הכלל, נכון. ואת הצורך של הכלל ביחיד, בצורך של היחיד בתוך הכלל. עכשיו, בתוך זה גם אני ראיתי כמובן, הקדש מקום לברכת הכהנים. כן. את יודעת שפה מעבר לקיר, במוזיאון ישראל, מציגים את הנוסח העתיק ביותר והקדום ביותר של ברכת כהנים על מתכת שנתגלה, נדמה לי זה מהמאה השביעית לפני הספירה. השאלה היא אם את מרגישה ערך מוסף לזה שהמיצג שלך הוא דווקא במוזיאון ישראל בירושלים, בהקשר הזה של חגיגות המוזיאון או כל דבר אחר. היצירה הזו, אני חושבת שכבר כשהיא נוצרה, הייתה לי מחשבה שזה צריך להגיע לירושלים. אני חושבת שירושלים היא חיבור של קהלים שונים, ויש בה מהות גם מבחינת הדתות וגם מבחינת האוכלוסיות שנמצאות ומגיעות לפה. אז אני מאוד שמחה על זה שהזדמן שהיצירה תגיע כחלק ממצאתי אוצר מהתערוכה, ואני חושבת שהיא מייצגת באמת את האוצר שלנו כיהודים, לדעת להסתכל על הדברים שיש לנו פה קרוב ולהתחבר אליהם. יש אוצר לא פיזי, אוצר רוחני. נכון. אוצר שעובר בין הדורות וממשיכים להעביר אותו, כמו שאפשר להעביר מטבע זהב מסבא לנכד, אבל את העבר הזה עובר, כל העם כולו עובר. תסבירי לי את העיצוב הזה של ברכת כהנים, שקצת התקשיתי להבין אותו, של ההצטמקות והחיבור של הברכה עצמה. ברכת כהנים למעשה יש לנו שלושה קירות. הקיר המרכזי זה הקיר של החזן, שכל פעם מקבל בעצם את הטקסט מלמעלה, והקהלים, הכהנים שנמצאים בצדדים ומהדהדים את המסרים שלו לקהל. באופן כללי כל מה שאמרת בהקשר של איחוד ופירוד, יחיד ורבים, כל זה מאפשר לנו לחזק את החוויה האישית שלנו גם כחלק מקהל בבית כנסת. זאת אומרת, זה שאני מתאפשר לי להיות בקצב מסוים, להיות פעם אחת בקריאה שקטה עם עצמי, וכל האותיות האלה שדיברת עליהן ב-18, אז הן בעצם
נמצאות באיזשהו אקט מדיטטיבי של תפילה, ואחר כך כחלק מתוך הקהל השלם. אני מבין שמדיטציה זה לא המצאה של היהדות, היית במזרח הרחוק ודאי את כן. חווית את הדבר הזה, אבל פה בתערוכה יש גם, במקרה בתערוכות יש גם קוראן. בוא נזכור גם שגם הדת המוסלמית יש לה ענף שלם של מדיטציות, רוחניות וכו', גם בנצרות יש, כלומר מבחינה זו אנחנו חלק מעולם שלם שפונה אל הנשגב, אל הנעלם, אל האחר, אל משהו בלתי ידוע באמצעות טקסטים. את מסכימה לתפיסה הזאת? מאוד, אני חושבת קודם כל שכולנו מחפשים חיבור. בייחוד כשהרגעים נהיים יותר קשים, אנחנו מחפשים חיבור. ואז אנחנו ניגשים לטקסטים שיותר ככה יכולים לדברר את מה שאנחנו רוצים החוצה. באופן כללי אני חושבת שכל הדתות וכל האמונות מחפשות דברים מקבילים. זה קורה גם בניתוחים של מרחבים, גם במיקומים, ניתוח של מיקומים שעושים. זה מדהים לראות שבמזרח ובמערב לאט לאט הדברים הולכים ומתמזגים יחד. זה מאוד מעניין, באמת התפיסה הזאת הרב דתית, הרב תרבותית, אבל סתם שוב שאלתם, לא היא צריכה לעצב דבר כזה לקוראי ערבית, קוראן, יכולת לעשות דבר כזה? כן, יש לי גם כוונה כזו. באמת, ברור שכיוונתי. כוונה של באמת לייצר איזשהו משהו שהוא חוצה דתות, זאת אומרת שהוא מאפשר לחבר בין כולם. אבל לפני שנמשיך לקטע השלישי, אני רוצה משהו לומר על בקדושה, היה מאוד יפה, שראיתי אצלך בקדושה, שבזמן קדוש קדוש קדוש, אנחנו ממש חשנו בקפיצות האלה, את יודעת שהמתפללים בזמן אמירת קדוש קדוש קדוש, הם גם קופצים על רגליהם, נכון. וזה משום שהתפילת קדוש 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 היא תפילת המלאכים בשמיים, כפי שנאמר בחזון הנביא ישעיהו, והמלאכים בזמן שהם אומרים קדוש קדוש קדוש, הם גם כן מקפצים על רגליהם, לכן המנהג שהרבה אנשים לא מבינים, מדוע בקדוש קדוש קדוש הציבור פתאום ככה עולה על קצות האצבעות, זה מאוד יפה, אני אפילו חייכתי, אני לא יודע אם התכוונת בזה לשעשע אותנו, אבל אפילו חייכתי, כשראיתי את הקפיצות של קדוש קדוש קדוש. אז אולי נעבור לחלק השלישי, הקדיש, ונאמר בעקבותיו עוד כמה וכמה דברים, הנה הקדיש. הקדיש זו תפילה מרטיטת לב, גם בגלל ההקשרים האישיים שלה. אנשים שכמעט לא פוקדים את בית הכנסת, לא קוראים קריאת שמע כל יום, לא שומעים את זה פה ושם, ולא מתפללים כל יום. הקדיש מדבר אליהם, בין אם זה יום הזיכרון לקרוב משפחה, בין אם זה קריאת קדיש בטקס זיכרון ממלכתי, זה או אחר, ודווקא שהיא בשפה הארמית, מקנה לה את ההוד של אי מובנות מסוימת. עומד אדם מול טרגדיה, אובדן, והוא מקדש את שם אלוהים, יתגדל ויתקדש שמו. יש פה משהו מאוד מאוד פנימי, סתירה פנימית בעצם, בין אמירת הקדיש לבין הסיטואציה שבתוכה היא נאמרת. ואת בחרת לסיים את היצירה הזאת בקדיש, מדוע? בהקשר של סיום, אני חושבת שהרבה מהאנשים, שוב, ברמות אמונה שונות, מכירים בדרך כזו או אחרת את הקדיש. הקדיש נאמר מספר פעמים בסידור תפילה היומית, זאת אומרת, הרעיון שלו הוא לייצר ברכת הלל לאלוהים. את יודעת, סליחה, שבשבת רגילה, מתפילת מנחה ערב שבת עד מוצאי שבת, בסידור האשכנזי, קדיש נאמר בצורות שונות 22 פעמים. זו תפילה שרודפת אותך לאורך כל הדרך. נכון. זאת אומרת, היא נמצאת שם, מי שמתפלל יותר מכיר את זה ברמה היומיומית, ומי שפחות אז מכיר את זה בהקשר של מוות. אני חושבת שהרעיון היה באמת לסיים עם החלק הזה, עם התפילה הזו, ולחבר ליופי שביהדות ולרצון הבסיסי שלנו להתחבר אנחנו לאלוהות
דרך הטקסטים, שזה בעצם המהות של קדיש, לחבר אותנו לאלוהים, ודרך זה אני חושבת שגם חלק גדול מהיצירה התחיל ממקום מאוד בסיסי של לראות איך אני מייצרת גיאומטריה מקודשת, איך אני מייצרת תנועה במרחב, שמתייחסת כמו שבזמנו היו לוקחים ספרי תהילים וממש מסדרים אותם בצורה מסוימת על מנת לפאר ולהדר את התפילה. אז אני חושבת שקדיש מסיימת את הדבר הזה ומחברת אותנו למקום הזה. אז אמר לך, מה ריגש אותי במיוחד באמירת הקדיש? זה ההתקפה של האמנים. כן. שבבת אחת אתה לא מצליח להבין מאיפה זה קורה, אבל המסך מתמלא לך באמירות אמן וירטואליות וגם שמיעתיות, ויש לזה עוצמה מאוד מאוד חזקה, כי פה באמת בא לידי ביטוי ההמון הגדול שמצטרף אל אומר הקדיש. פעמים רמות הוא אומר קדיש לאדם בודד, אדם אבל אומר קדיש בבית הכנסת או בבית הקברות, והציבור כולו מחזק את אמירתו על ידי אמירת אמן. זה בא לידי ביטוי מאוד מאוד יפה לדעתי, תחושתי ביצירה הזאת שלך, מה שמזכיר לי מסורת מדרשית מאוד נחמדה. מסופר על בית כנסת גדול מאוד שהיה באלכסנדריה. הוא היה כל כך גדול, עד שנכנסו לתוכו לפעמים 60 ריבו על 60 ריבו, כלומר 600,000 כפול 600,000 אנשים. הגזמה כמובן בלתי רגילה, אבל לתת את התיאור של בית כנסת אדיר. ומה שקרה, באמצע עמד על במה, עמד החזן, וכאשר צריך היה לומר את האמן, הוא היה מנופף בסודרים, היה מרים איזה בד, ושכל הציבור יוכל לענות אמן. תראי לך מה זה אמן של 600,000 איש, בעקבות נפנוף אחד של סודרים. זה מאוד מעניין, וזה הצטרף לי ליצירה הזאת שלך. כיוון שזמננו באמת קצר, כמה שאלות אחרונות שיש לי. אני מבין שגם ילדים מגיעים לראות את היצירה הזאת, בני נוער ואפילו צעירים מתוכם. איך מגיבים על היצירה המופלאה הזאת? האמת שלאורך השנים התגובות מאוד מרגשות, גם ישיבות חרדיות פנו אליי וסיפרו לי שדרך היצירה שלי לומדים את התכנים, וגם פה בתערוכה במוזיאון ישראל פנו אליי שילדים קטנים באים לפה ורואים ומתחילים לשיר את התפילות. אני יודעת שגם סיורי בר מצווה ובת מצווה הגיעו לפה ומאוד התחברו. אני יכול טיפה לחזור אחורנית לעוד דבר שהפעים אותי מאוד ביצירה שלך, זה ההופעה הגדולה של המילה שלום. אני מבין שזה מכוון. הענקת לה איזו משמעות פיזיולוגית, פיזית גדולה מאוד. כן. אחת הכוונות שלי ביצירות שאני עושה ובמרחבים שאני מתייחסת אליהם זה לראות איך אפשר לייצר טוב, איך אפשר לייצר רוח דרך מרחב. ופה הבחירה בשלום, אני חושבת שכולנו היינו רוצים את זה, כולנו היינו רוצים שקט, כולנו היינו רוצים שלום, כולנו היינו רוצים לעסוק בדברים הקטנים והטובים ביום יום שלנו, ולא לעסוק בדברים אחרים. אז אני אקרא לך טקסט אחד לסיום, שממש מתאים ליצירה שלך. במדרש ויקרא רבה נאמר, גדול שלום. כל הברכות הטובות והנחמות שהקדוש ברוך הוא מביא על ישראל, חותמים במילה שלום. המילה האחרונה בברכה שאחרי קריאת שמע היא שלום, לא בקריאת שמע, יש ברכות אחריה. בתפילה יש שים שלום, בברכה ה-18 או ה-19 בתפילת עמידה, שים שלום, והמילים המברך תבוא ישראל בשלום, ברכת כהנים וישם לך שלום, וגם בשלום, בקדיש עושה שלום ממרומיו, כלומר השלום מחבר את כל התפילות שלנו, וזה מסביר על גדולתו של השלום כבר בעיני החז"ל, בעיני המדרשים. ועוד משהו, תודה אישית לך, פרט למה שלמדתי, וההנאה שלי מהיצירה שראיתי פעמיים, ואני אחזור כעת לראות אותה פעם שלישית, כי להבין טיפה יותר, בקטע שתמיד הדאיג אותי, ואת פתרת לי את הבעיה שלו במחי יד. במדרש שיר השירים רבה, יש פסוק בשיר השירים, הנך יפה רעייתי, הנך יפה. האהוב, הדוד, שרה אליה אהובתו, הנך יפה רעייתי. חז"ל קראו את שיר השירים כשירת אהבה שממית, אלוהים שר לעם ישראל. אז מה התכוון אלוהים שהוא שר לעם ישראל, הנך יפה רעייתי. אז כתוב שם, הנך יפה בסוכה, הנך יפה בלולב, הנך יפה באתרוג, כלומר כל החפצים הפיזיים האלה הם יפים. הנך יפה במזוזה, הנך יפה בתפילין, ולהפתעתי לפתח, הנך יפה בתפילה, הנך יפה בקריאת שמע. ואני חושב שהראית לי היום בדיוק איך קריאת שמע יכולה להיות דבר יפה. כשאני שוב לחזור ללמד את הקטע הזה, באוניברסיטה העברית, חגית או חגית, תעלה בתודעתנו. אז תודה רבה.
תודה רבה. ולדר שמעוני, תודה רבה לכל העושים במלאכה, אנשי מוזיאון ישראל ואנשי בית אביחי, שמותיהם יופיעו מיד בהמשך. אפשר רק לאחל כעת שבת שלום, שבת נחמו שלום, ושאכן כל הברכות ושדיברנו עליהם יתגשמו במהרה בימינו. שבת שלום. שבת שלום.